אני סגן א' מקורס טייס 180, ואני מסיים במגמת תובלה. אני סגן עין, ממכונת קרנף, מקורס 180. אני סגן נון, נווטת קרב, קורס 180. אני סגן עין, ממגמת קרב, מסיים קורס 180. החלק הכי טוב בקורס לדעתי היה הטיסות, כי טיסות זה משהו שמאוד היה חשוב לי ומאוד אני אוהב אותו. החלק החברתי, בכל שלב פה עושה דברים מאוד קשים, בין אם זה מנטליים או פיזיים, ותמיד יש מישהו לצדך, אם זה בצוות, אם זה בגף או בטייסת, וזה שיש לך מישהו עובר את אותם הדברים שאתה עובר, אחד ליד השני, זה מעצים הכל וזה נותן לך להתקדם המון קדימה. אחלק את זה לשני דברים. דבר ראשון זה תחושת האחריות שנתנו לי לבד בשמיים מטוס קרב של חיל האוויר, ואין אחריות יותר גדולה מזה. והדבר השני זה תחושת העצמאות. זה לגמרי, אני לבד, הכל תלוי בי אם אני אמריא ואם אני אנחת, וזה תחושת עצמאות לא נורמלית.